חדשות ברדיו אוניברסיטה 103 FM. צהריים טובים ושלום רב, שעה אחת, כאן היום עם חדשות. איראן דיווחה היום על מתקפת רשת של משרד נגד מחשבים באתרי תעשייה בכל המדינה. גורם רשמי באיראן אמר כי המתקפה קשורה למתקפת רשת של משרד נגד מתקני הגרעין האיראני. דבריו הביאו של טהראן תוקפים בעקביות את מתקני התעשייה שלה באמצעות רשתות האינטרנט. המורים בסוריה טוענים כי הם פיתרו שלושה שדות תעופה בעיר חלב של שאיפת הצבא הסורי. לדבריהם הם גם השתלטו על בסיס מודיעין של חיל האוויר הסורי. במקביל ממשיכים כוחות אסד להפציץ שכונות בדרום הגדה בזק והעיר חלב וחומס. ביממה האחרונה נהרגו ביהודים שם 160 בני אדם. כתב אישום הוגש לבית המשפט המחוזי בתל אביב נגד תושב מודיעין בן 44 בגין תקיפה ושוד באבטחת במפעל בידי מרקט לפני שבוע. על פי כתב אישום נכנס דרך חלון לחדר שמירה בשעת האבטחה כשנורים פנים ורופאים להתנפל. בין השניים התפתח מאבק ובעלכו ירתה לעברו מאבטחת ופצעה אותו. הוא חטף את אקדחה, היכה אותה באמצעותו ונמלט מהמקום. הוא מואשם בשוד וחבלה בנסיבות מחמירות ובנשיאת נשק ללא רישיון. ילד בן 5 מת הבוקר לאחר שנפל מגובה של 3 קומות בכפר נין בסמוך לאפלה. צוות של מגן דוד אדום פינה אותו לבית חולים העמק שבאפלה במצב אנוש ושם בין מצב נסיבות האירוע נבדקות. בית המשפט המחוזי בחיפה גזר 7 שנות מאסר בפועל על תושב הצפון בן 68 בגין ביצוע עבירות מין בשמונה קטינות שהעסיק בעבודות גינון בנהריה. הוא הורשע בהטרדה מינית בסיום אונס וביצוע מעשים מגונים וכן ניצול על שנתיים מאסר על תנאי וכן פיצוי יתום מטעם מסוימים של בין 5,000 ל-30,000 שקלים. והנושא בתל אביב בעת עמוד שערים על תל אביב נורא ומעוף ומחזקים את 11% מסיים בית החזים בסיגרים. היום עונת תלקית המעודן בעיקר בדרום ובמרכז, גשם מקומי יוסיף לרדת עד אחר הצהריים, יש חשש לשיטפונות בית המקומיים בנחלי הדרום, מחר עונת תלקית ועלייתה בפרקות, תל אביב ובחרות מחזיות, ברמת גולן 15 מעלות יום הצהריים עד 9 מעלות הלילה, ועלי בגיל 13 עד 6 לכנרת 16 עד 11, בחיפה 18 עד 10 ותל אביב 18 עד 11, ירושלים 14 עד 8 ובאר שבע 16 עד 8, ואילת 22 מעלות יום הצהריים, עד 12 מעלות הלילה. ומזמין אותו שיתבע אותו תביעה כשונה. ליברמן אומר על העיתונאי נחום ברנע שהוא חתן פרס ישראל שהוא ראוי לפרס שקרן ישראל לעיתונות. מעניין, האם הוא יענה לאתגר? בירושלים עיר הקודש, נער במזרח העיר נפצע ויש ברוב בינוני לאחר שהותקף, וליץ' קטן כזה. ליץ' קצפון. עכשיו מזמן לא היה ליץ' בירושלים. הסיפור הבא, אבל זה עצוב. אינספירטור, ראש רבב בעברית שיחה. עשה את עבודתו, אתם מכירים את המוסד הזה, אני מת בסירחון, יש מישהו מפיץ נניח בשידור שהיה לו בטלוויזיה. כל הזמן הסביר לנו איך הוא למעשה, כמו האבא שצריך לנהוג עם הבן שלו שישה חודשים, יחזיק את ההגה, הוא הראה איך שהוא היה מחזיק את ההגה, בנימין נתניהו, למעשה בנימין נתניהו שהוא בעצמו ימני לא קטן, ולמרות ההצהרה שלו של שתי מדינות, שני ערים. זה היה מהפה לחוץ, הרי אין ביניהם שום הבדל, אז אני טובה. אין ביניהם שום הבדל. אבל הוא עוד מבטיח לנו ישראל השלמה, הם כולם יחד כנגד, כל פינוי של יישוב ישראלי עברי כלשהו שנמצא בשטח של המדינה הפלסטינאית שלא תקום ולא תהיה כל עוד הם בשלטון. הם לא ייתנו לזה שיבואו והם יעשו אלף ואחד מחילים. לכן, היחידים שאומרים בריש גלי מה שהם חושבים, ואני אומר את זה עם כל הצעה הזאת האמת, זה מפלגה עוצמה לישראל. להוציא את האבן אחרי שהביקשים תרפו אותם למים. אתם, עם ישראל, אתם עושים קודם כל שיהיה לנו חרב, שלא יהיה לנו מה
하게 손잡습니다. 나한테 그 자기도 샤바 나오면서 게임하는데 아니면 네가 샤바 나오면서 게임을 치겠다. 이 로깅 못 줘야 돼. 아니 텐텐데 로이가 좀 와. 안 놈이 진짜 내가 맞대. 이 로깅이 맞대. 아니 미녀만이. 맞대. 어 내가 아까 맞다. 내가 말해. 제가 내가 뭐 맞습니다. 지금 사나와야 그래서 아프리카에 맞아서 가요. 지금 쇼와 맞대. 내가 맞대. 이제 내가 맞대라고 보다. 근데 지금 또 가고 아프리카에 그 드로리스트. 내가 잠시 내가 잠깐 쇼팅. 내가 잠깐 쇼팅. 그건 아직 손안. 거기 좀 잡아서 아니면 다시 넘어. 미아도 그냥 가서 그냥 내가 막 스킬을 내면 싫어요. 내가 무슨 샤바 쓰는 거 싶은데 저. 저 소화 와 맞대. 리파. 나 갑자기 실도 맞고. 제가 부위가 뭐 되는 Thanks for watching.